להנהגת תעודות הוקרה והערכה. אבקש להזמין את הגברת שרון קפלן ברקלי לקבל תעודת הערכה והוקרה. כנציגת התוכנית, כנציגת משפחת קפלן, מעניקה מלגות קיום חד שנתיות לסטודנטים כל שנה, בנוסף תמיכה בשיעורי עזר ושיעורי העשרה לסטודנטים לתואר ראשון. שרון, אני רוצה להודות לך, כנציגת משפחת קפלן, עבור שותפות האמיתית לדרך ולהצלחה של התוכנית, ועל תמיכתך האיתנה בתוכנית לאורך השנים. על כל אלה, אנו מבקשים להביע את תודתנו ואת הערכתנו העמוקה על תמיכתך האיתנה בתוכנית. תודה רבה, גברת שרון. רבותיי ורבותיי, תעודת הוקרה והערכה מונקת למשנה למנכ״ל לפיתוח משאבים לדורון הרן. דורון הרן, מר הרן, מעניקים לך תעודת הוקרה והערכה על פעילותך לקידום ולשילוב סטודנטים בתוכנית וחשיפתם בקהילות היהודיות בארץ ובעולם. תודה רבה לך, דורון. תעודת הערכה והכרה. במקום להקריא, רק שנייה, רק... דורוני. ללמוד ממך. איך מקדישים כוס קפה, דרך אגב שזה על חשבוני, אבל לא נורא. איך מקדישים לכל בן אדם את תשומת לב שלו. אכפתיות אמיתית. ומה שיותר חשוב, אנחנו יודעים כמה אתה משקיע את הזמן שלך אחרי הפגישה של ארבע עיניים, כדי לנסות לשנות מציאות לאנשים האלה, ולכן על זה מגיע לך כל הכבוד. תודה רבה. תעודת הוקרה והערכה מונקת לגברת ג'ודי ארד. ג'ודי ארד, מעניקים לך תעודת הוקרה והערכה הזו על תרומתך להצלחת התוכנית ועל חשיפתך הסטודנטים בקהילות היהודיות בארץ ובעולם, על אוזן הקשבת לסטודנטים ולסטודנטיות, לבוגרים ולבוגרות. תודה ג'ודי. ג'ודי, גם כן, אני צריך לדבר הרבה, אין מה לעשות, אני צריך להוציא את זה מהסיסטם שלי. עובדת סוציאלית בהכשרתך, אימא בתפקוד המלא כלפי כלל הסטודנטים כאן, כל הכבוד לך. השעות, ההוראת האנגלית למי שהיה צריך ללכת, למי שהיה צריך לדבר, כל מי שקצת כאב לו, את תמיד שם, ויותר חשוב, דאגת להעביר את המסר תמיד למעלה, לא השארת את זה למטה, כדי לשנות את המציאות. תודה רבה רבה לך. תודה רבה לכם. לחזור למקומות בבקשה.